היי, אז כמו שאתם רואים, גל עדיין חי. מה זה? היצור הזה שגדל לי על הפנים, אני נראה כמו פאקינג אדם קדמון. A few moments later. או, ככה יותר טוב. וכן, החלפתי חולצה. תתמודדו עם זה. אז אחרי הרבה זמן שלא הייתי בערוץ, החלטתי לעשות משהו מיוחד בשבילכם. בקיצור, כמו שבטח הבנתם מהכותרת, אני רוצה לעשות סרטון שאלות ותשובות. ובשביל זה אני צריך אתכם. תשאלו אותי בתגובות כל דבר שאתם רוצים לדעת, ואני מבטיח לנסות לענות על הכל. אז קיצר, תשאלו שאלות בתגובות ותחייכו, כי לפחות אתם לא יודעים מכבי חיפה כמוני. עד מתי אייל משומר? עד מתי?